בזמן שאנחנו מתחבאים, אני שומע בנות, help, no, please, אני שומע איך הם צועקים בערבית, איך הבנות בוכות. זה היה נשמע נורא, זה היה נשמע שעושים בהם דברים שאני באמת קשה לי לתאר באמת. ואז אני מסתכל, אבל אני לא רוצה להסתכל, ואני רואה שהבחורה כבר לא זזה כאילו, אבל המחבל עדיין ממשיך כאילו, ממשיך לאנוס אותה. הקירות צעקו, אנסו אותנו. הקירות, האבן צעק, אנסו אותי. היה משהו בלתי נתפס. בלתי נתפס. מתקפת חמאס ב7 באוקטובר הובילה לא רק לטבח הקטלני ביותר שידעה ישראל, אלא גם למעשי אונס ואלימות מינית בלתי נתפסת כלפי הקורבנות. שהוא מושך לה בשיער, היה לה שיער ארוך, הוא מושך לה בשיער. עד עכשיו נחשפה רק עדות ראייה אחת ישירה לכך, אישה שביקשה שלא להיחשף בפרטיה והעידה בפני המשטרה. הערב נחשוף עדויות חדשות שהגיעו לזמן אמת, שני עדים שראו ושמעו את מעשי הזוועה והחליטו לספר הכל לראשונה ובפנים גלויות. לא, יש שם חדירת מחבלים! רז כהן מאשקלון הוא קצין משוחרר מיחידת העילית מגלן. בבוקר ה7 באוקטובר הוא נמלט עם חברו שוהם ממחבלי החמאס שחדרו למסיבת הנובה ברעים. 300 איש רצים, ירי מכל מקום, ראינו שם איזה שיח גדול, נכנסנו לתוך השיח, אחרי איזה רבע שעה הגיעה סוואנה לבנה, ממנה יצאו 5 מחבלים, והם יצאו והם שלפו מישהי, הם היו כזה במין חצי מעגל סביבה, וזה היה בערך 30-40 מטר מאיתנו, תופסים אותה שלא תזוז, משתלטים עליה. אני כזה מסתכל בין העלים, בין הענפים, והם התחילו למשוך אותה מכל מקום, והפשיטו אותה, זה היה אונס. ואז אני מסתכל, אבל אני לא רוצה להסתכל, ואני רואה שהבחורה היא כבר לא זזה כאילו, אבל המחבל עדיין ממשיך כאילו, ממשיך לאנוס אותה. לא היה אפשר לעזור לה, זה להתאבד. גם אני לא יודע, תשמעי, בסוף אם יש להם נשקים, מה אנחנו יכולים לעשות? לזרוק עליהם עלים וענפים? אין לנו מה לעשות. הלוואי שהיה לנו נשק שם. כולם רצים בפאניקה והיה כאוס אחד גדול. בסופו של דבר רצנו והתחבאנו בשיח עם עוד משהו כמו 5 אנשים. גם דן וגד ליברזון מקריית מוצקין בילו יחד במסיבה ברעים. בשלב מסוים דן ברח לכיוון אחד, וגד נותר להסתתר מאחורי השיח. מה שהוא שמע כשהסתתר מפני המחבלים לא השאיר מקום לספק לגבי הזוועה שהתחוללה במרחק מטרים ספורים ממנו. אני שומע שריקות של כדורים, יריות, צרורות מעל הראש שלנו. אני שומע בנות מדברות באנגלית, help, no, please, מנסות להתחנן על החיים שלהם. אני שומע איך הם צועקים בערבית, איך הבנות בוכות. זה היה נשמע שאונסים אותם, שלוקחים אותם לטנדרים, הם בוכות, צועקות, יורים בהם. אני שמעתי קולות של גברים צועקים, וישר שמעתי יריות, והם הפסיקו לצעוק. פתאום לא שומעים אותם יותר. ובנות שמעתי לאורך זמן. את הבנות שמעתי צועקות גם באנגלית, גם בעברית, מתחננות, בוכות, וזה היה נשמע, אני אפילו לא רוצה לדמיין מה עשו להם שם. אני מדובב את השפתיים של אלו שפגשתי אותם, ועצמתי להם את העיניים, והתחייבתי לתת להם את הכבוד ולספר את הצעקה שלהם. חיים מוטמזגין מתנדב בזקה מעל 30 שנה. הוא הקים את היחידות המיוחדות של הארגון ומפקד עליהן. יחד עם עשרות מתנדביו, הוא היה בין הראשונים שנכנסו לאזורי הטבח של מסיבת הנובה וקיבוצי עוטף עזה. הוא הופיע לא מזמן בדיון בכנסת בנושא, אבל את מרבית הפרטים שהוא מספר הערב, הוא רק עכשיו מצליח לספר לראשונה. אני מקבל טלפון מחבר קצין ביחידה שמשרתת בדרום. הוא אומר לי, אני עם 125 גופות, שמו אותי לשמור עליהם ואני לא יודע מה לעשות. עוד בדרך באזור נתיבות, מישהו רואה אותי עם אמבולנס של זקה,
מנופף ביד, ממש בתחינה, תעצור, תעצור, תעצור. אנחנו עוצרים, הוא אומר לי, יש לי 2 גופות באוטו. טוב, פתח את הבגז', הוא פותח את הבגז', יש לנו שם 2 בחורות, ירויות בראש, צעירות, שוכבות אחת על השנייה בבגז' של האוטו. אנחנו מבינים מתחילים להבין את האירוע. אם אזרחים כבר לוקחים גופות באוטו, זה משהו שהוא מעיד על שבירת מוסכמות. מגיעים לכביש 234, ושם אני פוגש למעשה את העדות הראשונה לפגיעה מינית. מגיע לפרדס, אני רואה 3 גופות, 2 נשים, גבר אחד, אחת מהם עם חזה חשוף, סימני קריאה, מתיחה של החולצה ומה שמתחת לזה, ומכנסיים שהן מכנסיים קצרות, מתוחות כלפי מעלה כמו תחתון, וירי במפסע. אני הייתי הראשון שהגיע אל הגופות האלו, אף אחד לא נגע בהם לאחר מכן. העיניים שלי פגשו את העיניים שלהם מיד אחרי האירוע. האוזניים שלי שמעו את הדממה שצעקה שמה, השפילו אותנו. חלק מהזוועה הייתה שהרוב המוחלט של הקורבנות נרצחו על מנת להשתיקם לעד. פרופסור רות הלפרין קדרי, פעילה בינלאומית למען זכויות נשים שכיהנה מעל עשור בוועדות באו"ם. מאז השבת השחורה היא פועלת לעורר את ארגוני הנשים ברחבי העולם על מנת שיכירו בפגיעה הקשה נגד נשים ישראליות. במסגרת עבודתה היא נחשפה לעדויות שנאספו במשטרה ובשב"כ אודות מה שהתרחש באותו היום. האלימות המינית שחמאס השתמש בה ב7 באוקטובר לבשה הרבה מאוד פנים. היא לבשה פנים של אונס, היא לבשה פנים של התעללות, של כריתת איברים, גם של נשים וגם של גברים. היא לבשה פנים של השחתת איברי מין, ואני גם חושבת שאנחנו לעולם לא נדע, לא את המספרים וגם לא את ההיקף. הנקודה המשמעותית היא שאלה לא היו מקרים ספורדיים, אלה היו מקרים שחזרו על עצמם בעת ובעונה אחת, בכמה וכמה זירות. ואני ממשיך עכשיו, מגיע לאחד הקיבוצים, אנחנו רואים דלת פרוצה של הממד שהופעל עליה כוח, אנחנו רואים 2 נשים ירויות על הרצפה, מסתכלים לחדר ממול, רואים בחורה צעירה על המיטה, מכנסיים תחתונים מופשלים, ירויה בראש גם כן. אני מדלג על כמה ימים ומדבר על קיבוץ נוסף. איך אמרתי למתנדבים, יש כאן נשמה שצועקת זקה בור. אנחנו מתחילים לקלף את האבנים ואת רסיסי ההרס שהיו שם במערום, חושפים כף רגל, מתקדמים יחד איתה, חושפים גופה של אישה ערומה לחלוטין. ראינו אישה שחתכו אותה מפה בחזה. זה לא שנייה, זה לא קל לחתוך גוף, זה מישהו שעשה את זה ולא הפסיק עד שהוא הנציח את החילול של הגופה. השב"כ התיר לפרסום עד כה מספר חקירות של מחבלי חמאס, בהם הם חושפים את ההוראות שקיבלו לקראת המתקפה. بقول لك يمكن زنا اغتصاب اعتداء تحقيق كل واحد له فكره. חד משמעית ראינו דפוס עבודה. תהרוג, כשזה מה שאתה יכול לעשות, זה המינימום להרוג. כמעט ואין גופה שהם הסתפקו בירי. ואיך אתה מתמודד עם הטענה
שכל עוד אין כביכול הוכחות למקרה האונס, לא ניתן לקבוע בבירור שאותן נשים ישראליות חוו אלימות מינית. אני רוצה שמי שיש לו את הטענה הזאת ומחפש צדק שיבוא אליי, יסתכל בטלפון שלי. מה שאתה רואה כאן, הכתם דם הזה הוא מכאן, הוא היה מופשל. אני לא יכול להפיץ את זה. יש רק פירוש אחד לתמונות שאני מראה, שאני צילמתי. לא סיפורים, מה שאני בידיים האלה נגעתי ובעיניים האלה ראיתי. רק זה מספיק כדי לבלום כל טענה מהסוג הזה. אני אציג את זה בבית משפט הבינלאומי בהאג. לא יהיה אחד שיוכל להכחיש את מה שאני מספר ואת מה שאני מראה. את מסוגלת אפילו להבין הכחשה גורפת של אירועים שהתרחשו רק לפני חודשיים ורובם היו מצולמים? אני חושבת שגם ככל שהזוועות יותר בלתי נתפסות, יותר נוח לאנשים שרוצים להכחיש, באמת להיצמד אז לנרטיב הזה שלא יכול להיות שזה היה, כי זה כל כך בלתי נתפס, זה כל כך זוועתי. אלה שיקולים פוליטיים ואולי גם מידת אנטישמיות? אני חושבת שאנחנו נאלצנו להכיר בכך שהאנטישמיות אכן קיימת, וחלקים מאוד מכוערים ממנה אנחנו ראינו בתגובות ל7 באוקטובר. כבר מעל חודשיים חלפו מאז מתקפת חמאס, ועל פי מקורות איתם שוחחנו במשטרה, אף ניצולת אלימות מינית מאותו יום לא הגיעה עד כה להעיד. אולי משום שגם אם יש קורבנות כאלה שנותרו בחיים, סביר להניח שמצבן הנפשי אינו מאפשר להן לעמוד בכך. דווקא משום כך, חשוב למי שהיו עדים לאירועים באותו היום, להשמיע את קולם. אני שמעתי, הרבה אנשים שם ראו, זה היה כל כך קשה לשמוע את כל זה, ובידיעה שאין לך שום דבר לעשות. אני נזכר בדברים ששמעתי, באיך שהם התחננו לעזרה, בדברים שעשו להם, אני רק מדמיין לעצמי בראש, וזה לא עוזב אותי. חשוב לי שהעולם ידע מה קרה באותו יום. כי מפקפקים בזה. הרבה זמן שאני ואתה בקשר, סירבת לדבר למצלמה לאורך שבועות רבים. למה החלטת לאחרונה כן לספר את הסיפור שלך? הבנתי יותר ויותר שהעולם פונה אלינו בהיגיון אנושי, והוא אומר לא יכול להיות, ההוא מכחיש, אז כנראה זה לא היה. תביאו ראיות. הבנתי שאני זה שהייתי כשהראיות היה ניתן לתעד אותם. אני פה בשירות המדינה, בשירות העם, בשירות העולם. זה למען העולם כולו. העולם צריך לדעת את זה.